Audio Jungle. Audio Jungle. יש בעיות ספציפיות בהם השינה נפגעת באופן מאוד מסוים. פיברומיאלגיה שבה מאוד קשה לישון בלילה. פוסט טראומה שבה מתעוררים מחלומות באמצע הלילה. חרדה שבה מתחילים לחשוב כל מיני דברים לפני השינה ובעצם לא נרתמים. או דיכאון שמתעוררים מוקדם. והרבה פעמים אם יש לכם הפרעת שינה צריך לראות שגם המצב הנפשי שלכם בעצם מאוזן כמו שצריך כדי שבעיית השינה תיפטר.